שלמה, קום. אוקיי. אני אצא, אני מוכן. רגע. מה עכשיו? אז לא חנוכה. נו, באמת. תגיד אתה מתבלבל. לא, זה באמת. חבר'ה, נתראה בטיול חנוכה יוד. נתראה בטיול חנוכה. חשבתם שאתם יודעים מה זה חופש, תחזיקו חזק. חניכי וחניכות מחנה אורן היקרים, ובמיוחד חוג 10, מזמין אתכם לצאת לטיול הכי טוב בתנועה, טיול חנוכה י'. לכל חניכי מחנה אלון, המחנה הכי טוב ביער, אני רוצה להזמין אתכם לצאת לטיול הכי טוב בתנועה, חנוכה י', יהיה הכי כיף, תבואו. כל החניכים והחניכות של מחנה ברוש, רציתי להזמין אתכם לטיול חנוכה י', ואני חושב שיהיה מדהים, ולמה שהייתי יכול לבוא. מה, בא על חנוכה י'? רגע, אתה לא נשמע את זה, אני בא עם כרמל בר. מחנות אלון, ברוש. אורן, נפגשים בחנוכה י'. תביט אל האופק, תרגיש את הדופק, תהיה עצמך. מזמינים אותי לחוויה בלתי נשכחת. כל השכבה, פעם בחיים. תביט אל האופק, תרגיש את הדופק, תהיה עצמך. בוא, עזוב את הפחד, נצא ביחד, נכבוש את המצדה. זוכרים אותנו? נתראה בטיול חנוכה י'. נתעורר, נראה קצת נוף אחר, נהיה שם עם כולם.